אחד הצדיקים הגדולים אומר, שמתי שיש עם אדם מחלוקת, או שיש לאדם בעיה של מחלוקת ולשון הרע, צריך לדעת שהוא עומד לעלות לגדולה. למה? הוא אומר כך, איך הגלים בים גבוהים? ברוח על המים, והרוח מרימה את המים למעלה. אז אומר כך, אם יש רוח, בא לאדם רוח קשה, היא מרימה את המים למעלה והוא עולה למעלה. ואחרי כל לשון הרע שאין לו בסיס, זה סימן שעומדים לעלות לגדולה גדולה. הנה, עירו צדיקים, כמה לשון הרע אמרו על הישיבה, כמה לשון הרע, שנה וחצי של לשון הרע, שנה וחצי של לשון הרע. נשארנו באותו דעה, באותו מחשבה, באותו אמונה בקדוש ברוך הוא, שפיכות דמים, הרב קילל אדם שמת, הרב הסקח, הרב הסקח, הרב הסקח, הכל דברים בטלים. ביום שכל הדברים יצאו לאור, אנשים יפקו מבושה על כל רגע וכל צער, על כל כאב שקרם לנו, על כל שערה לבנה שיצא לנו בזקן ובשערות, על כל צער, על כל יגון, על כל כאב, על כל הנחה שנאנחנו, כמה דברים, כמה כאב, כמה לשון הרע, כמה דברים ריקים, דברים ריקים, דברים איומים ונוראים ריקים, ומה הסוף? ידעו, אנחנו אומרים לכם צדיקים, הישיבה קיימת 20 שנה, הישיבה אף פעם לא הייתה בגדולה וחזקה, כמו החודשים האחרונים. הישיבה בחיזוק עצום, בחיזוק גדול, אנחנו רואים אור בכל מה שנוגעים סייעתא דשמיא גדולה. למה? זה צריך לדעת יסוד גדול. הקדוש ברוך הוא נותן ניסיון לאדם. אם הניסיון הוא עונש, אז האדם ייפול. אם הניסיון הוא לעלייה, אז אדם אחרי הניסיון עולה למעלה. וזה המבחן. זה המבחן הגדול, זה המבחן הגדול. כמו שאמרנו בתחילת הדרשה, ש... כל דבר שמתפתח בעולם הוא חייב לעבור כמו גלות. זה חלק מהגדילה. פתאום באים לארץ נוכריה, קונים כזה בניין, הישיבה כך וכך, היה חייב לעבור את המשבר הזה. זה משבר שהיה חייב לעבור אותו במציאות. אבל מה? המשבר הזה ראינו. מי מוסר נפש לשם? מי לא מוסר נפש לשם? מי הוא אמיתי בדרך? ומי הוא מסית רעך? זה היה זמן של מבחן לדעת מי בטוב ומי ברע. אלה ברכב, אלה בסוסים, ואנחנו בשם השם אלוקנו. זה היה דבר שראינו אותו במוחשיות. עכשיו כבר אנשים מתביישים, אנשים שעמדו בצד וחיכו כבר מתביישים. כי הישיבה זה קודש קודשים, קודש קודשים, קודש קודשים, קודש קודשים שאין כדוגמתה, קודש קודשים שאין כדוגמתה. כמה כאב יש לנו על השיעורים פה, תדעו צדיקים. אנחנו פעם ראשונה מדברים כך, זה הקדוש, זה מה שניסו לעשות. לשון הרע היום ונורא, הרב לובש חליפות ככה, הרב לובש שעון ככה, הרב נוסע במטוס ככה, הרב עושה ככה, שפיכות דמים שלא קיימת בעולם. שפיכות דמים שלא קיימת, לא היה חזריות ושפיכות דמים כאלה מהיום שעם ישראל נהיה לעם. איך הילדים של הרב, הילדים של הרב או לא ילדים של הרב, דברים איומים ונוראים. הרבנית חולה, הרבנית בריאה, איך הרבנית כך, מה אכפת לכם הרבנית חולה או הרבנית לא חולה? מה אכפת לכם מכל הדברים? דברים איומים ונוראים, עכשיו זה זמן שכולם צריכים, בכל הכוח, אף אחד לא יכול. שוב, הישראל זה מהקדוש ברוך הוא. וביום שהכל ייפתח, יהיה בושה וחרפה גדולה לאנשים. בושה וחרפה גדולה לאנשים. כולם צריכים עכשיו בכל הכוח לחזק את הישיבה, לרומם את הישיבה, בכל הכוח צריכים לחזק את הישיבה. כולם צריכים לחזק את הישיבה, בעזרת השם הבאנו את רבי... קודם כל, האדם הקדוש, הצדיק, שמסר נפש על הישיבה, זה בן ציסוקי. לא נשכח לו לעולם על המסירות נפש שלו. ניסו להרוס לו את המשפחה, להרוס לו את הפרנסה, להשחיר אותו, לשפוך את דמו. מה לא ניסו לעשות לו? הוא עמד כאיתן, לא נשכח לבן ציסוקי את המסירות נפש שלו לעולם. אנחנו נודרים לו מעומק הלב שלנו. בזכות האבות, בזכות רבי חיים פינטו, רבי יעקב חצירה, יראה שפע וברכה ושמחה וזרוע וזרע זרוע עד עולם. עמד במסירות נפש ימים ולילות, במסירות נפש גדולה ביותר. הוא לעולם ועד, בן ציסוקי היה קדוש עליון, קדוש עליון בצדקות גדולה מאוד. ועכשיו ברוך השם, יש איתנו אחד הצדיקים הגדולים, זה רבי אברהם ישראל. רבי אברהם ישראל, אנחנו מכירים אותו, 16 שנים הוא קרוב אלינו. הוא אדם צדיק, אדם קדוש, אנחנו אוהבים אותו אהבה כמו של אח. בנצי אנחנו אוהבים אותו כמו בן. רבי אברהם ישראל אוהבים אותו כמו אח. צדיק, ירא שמיים בתכלית, ערוף, חביב, מוסר נפש, מסירות נפש שאין כדוגמתה בעולם. אדם שכל החיים שלו זה הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לנו, הרב, אין לי על מה לחיות, רק לשמח את השם. שמח את הרב ולשמח את השם.
הוא עכשיו הראש של שובה ישראל בכל העולם חוץ מארץ ישראל. ארץ ישראל יש שם את הדברים. ברוך השם בית מדרש בפראג, בפנמה קידוש השם גדול שאין כדוגמתו, בלונדון קידוש השם גדול, ועוד היד נטויה בעזרת השם עכשיו רבי אברהם להיכנס, לשפץ את הישיבה פה, לחזק את הדברים, להרים את הדברים עכשיו בכל הכוח, בכל הכוח. עד אותו יום חמישי שאמרנו אנחנו בשקט, היינו בשקט. מאותו יום חמישי כבר אנחנו לא בשקט. ועכשיו כולם, כולם כאיש אחד, בלב אחד, במסירות נפש גדולה, למסור נפש, נעלה ונתחזק ונצליח ונתקדש ונזכה לסייעתא דשמיא הגדולה.